נחתנו! מגניב. טוב, יום ראשון היום, אנחנו עכשיו נכין פרישייק ביחד עם מיה. מיה רוצה להכין שייק? איזה פירות מי אוהבת? מה יש לנו במקפיא? אוכמניות מוקפאות, אננס, זה בננה, כן, זה חלימיה, ליצ'י, חלימיה, זה מנגו, תמרים, של ראש השנה, זה תמר, תמר, פסיפלורה, זה, תותים, קיווי, קרע, אוכמניות, כחולות, עשאי, דומדמניות שחורות קפואות, תערובת פירות יער מוקפאים, אוכמניות מוקפאות, כל המדף העליון שלנו, של המקפיא, זה בעצם פירות מוקפאים. אז יאללה, מתחילים להכין? אז זה הבלנדר שלנו, בואו ננקה אותו קצת. אז מה עושים? עושים פרישייק. למיה. הבלנדר של מיה. זה אבא. זה של אבא וזה? מיה. נכון. אז מה אנחנו נשים? תותים. נשים גם תותים. אז יאללה, שמים תותים. נכון מיה? טעים. זה תותים לפה, שמים בננה. וקיווי. קיווי. תותים. שמים קצת מים. סוגרים. מוכנה מיה? יכולים להמציא גלגלים נורמליים שלא תופסים שיער ולא צריך כל פעם לחתוך אחרי ששואבים. דייסון, יאללה, לעבודה. דייסון. מי העיר לי המטאטה בזמן שאני עם הדייסון? תראו מה מצאתי בחוץ כשטיילתי עם סקיי.